השמש ביום מעונן, כתבה ריקי זקן. סתיו מצייר בשמיים קשת בענן, סתיו מצייר בחוץ יום מעונן. איש יושב על ספסל, תופס לו שמש סתווית, אי איש, תפסת לך זווית. ואיש חולק מקום, בואו שבו, שמש סתווית, לא באה כל יום. נשב סתם ככה על ספסל בגן, נתבונן יחד על הקשת בענן. נתפס שמש של יום מעונן, בואו, כי כל אחד מוזמן.